מה? שלג. שלג הוא, בוא נקרא, מה, אתה שואל טוב מאוד, שין. שין למד חית. שין למד חית, סעיף חית. אחר כך גם יש למד וב. מותר ליתן כלי שין למד חית, סעיף חית. מותר ליתן כלי תחת הדלף בשבת. ואם נתמלא שופכו, מחזירו למקומו. יש לנו פה דוגמה מצוינת ליד הקיר, אבן מקיר תזעק, ומאז שמצאו את הפתרון להניח את זה ולהדביק את הכוסות, זה פשוט מעשה אומן ממש, שהכל מתנקז לכוסות החד פעמיות, ורק מי דואג לרוקן את הדליים כל פעם? האיש, טוב, נו, אשריך. מותר ליתן כלי תחת הדלף בשבת, שאומר המשנה ברורה שדולף דרך התקרה וכיוצא בו, הוא מחזירו למקומו, והוא שיהיה הדלף ראוי לרחיצה, ראוי לרחיצה, דאין על המטר היורד שם מוקצה או נולד. רואה, שילו, מי שאל שילו? דאין על המטר היורד, במשנה ברורה למד, אין על המטר היורד שם מוקצה או נולד, ויכול לשתותו או לרחוץ ממנו, והוא הדין אם הוא ראוי רק לשתיית בהמה. אז זה נקודה ראשונה. היום הכל בענן, שמים בענן, מעבירים לענן ומורידים וזה, הכל בענן, כן. יש עוד על שין למד וב, יש... מותר ללך לא יש על מים שמצטברים על עצים אבל בכל אופן פה במפורש שוב שיש עוד איזה מקום שמים שמצטברים על עצים אבל אני לא רואה כרגע את ה... בכל אופן זה הדין, הדין הוא שמה שיורד לא נחשב כמוקצה, צריך לראות את הפוסקים למה, אבל מכל מקום שלג, לעשות ממנו צורות, קודם כל עוד אין שלג, חברים, מה אתם חושבים שיש שלג? אין, לא כך מהר, מה? בקרוב, אפשר להתפלל, אנחנו אומרים משיח בקרוב וכבר, בינתיים הוא לא בא, אפילו שבקרוב קרוב, אבל הוא לא בא, כן, אבל לא נראה שירד פה שלג לפי הזה, יש רוחות, יש, לא להיבהל, אבל ליצור צורות משלג, כתוב באמת לא גם של משקים שלנו צמיחים, אבל יש על מיכר בשין תת, כן, שין תת. בשין תת יש גם על שלג, לא זכרתי באיזה סימן זה, אבל לא, שין תת, שין... גם לא בשין... טוב, משום מה, לא זוכר איזה סימן זה, זה היה על המסע של שלג, על... מה?
לא, זה מה שכותבים הפוסקים, שזה לא נולד. אפשר לראות פה בבית יוסף, בשין למד ח', למה זה לא נולד, אבל לא, יש עוד איזה מקום אחד. טוב, כרגע לא, לא זוכר איפה המקום הזה, זה במסת שלם. טוב, צריך לראות, לא זוכר את המקום. בכל אופן, מותר לתת דלף, אם זה לא שופכו. יכול לתאין כלי אפילו בשבת, אם משנה הזכרתיה. בגמרא היינו לרבי יצחק. אולי בשין קף יכול להיות, אז נכון, השנייה אחת. אפשר, משום פרק עירה. לא גם, גם הבית יוסף לא, לא דן, מדוע זה לא נולד, נושאים לרב של ראי. משום מה, אני לא יודע איפה ראוי. כן, צודק, זה באמת, זה אותו, אותה הלכה שחיפשתי ולא זכרתי באיזה סימן. זה שין קף, זה הגיוני בעניין... כן, בסעיף יוד, יוד בית, יוד גימל, דורס שלג ברגליו ואינו חושש, וסעיף יוד דלת, אחר מרות ורג מתיר להטיל מי רגליים שלג, והראש היה נזהר. אז גם כאן מדובר באמת על... ואף אם השלג נימוח זה לב בן, כיוון שהוא אינו מתכוון לזה, והטז כתב, אי אפשר להיזהר בו, לא גזרו, על ידי השתן ודאי נימוח, אבל זה שייך למסע, מסע שזה דין מוליד, מולד, מוליד, ש, ששם זה נידון, אבל בסעיף ט' לא, הם מרסקים, הם מרסקים לחתיכות קלונות, אבל שלג שהוא רך, אין בו עיסוק, שם מדובר בקרח, שלג בעברת קשים, אצלנו השלג יורד, הוא לא, לא מתקשה, אין מרסקים אותם, דיינו לשאול לחתיכות דקות, כדי שיזובו אימה, וזה שולחן רוך עושה ב, לרסק בידיים, אבל נותן לו תוקו של יין או מי, והוא נימוח ואינו חושש, הכי נמיך בחמה. ובזה נחלקו, כאן הרמה לא מהיר, אולי, בסדר, מדובר על שלג, נו, אז בואו נעשה סדר קצת בשלגים שלנו. ברוך אדם, אולי לא הילו בעיניך, אולי שהכל נהיה מדבר. יש איסור ליצור דבר חדש, לקחת קרח, לרסק אותו, זה יצירת דבר חדש. המשנה ברורה מזכיר שני טעמים, מדוע אסור, אסור לשבור לחתיכות דקות, בלמד ב', אומר המשנה ברורה, אבל לשבור חתיכה ממנו שרי, ובלמד ג', מדוע אסור כדי שיזום מימיו, דדמי לי מלאכה, שבורא המים הללו, ואסור מידי רבנן, הנה מגזרה שם לסחוט פירות העומדים למשקין. שתי סיבות שמביא המשנה ברורה, או שהוא בורא דבר חדש, לוקח קרח ויוצר ממנו מים, זה דבר חדש, או שיש שם גזירת סחיטת פירות. מאחר ואסור לסחוט פירות, אז גם ליצור משלג מים, גם זה אסור כי הוא מוליד, סוחט מוליד דבר חדש. זה שני ה... אבל, השולחן ערוך עצמו מתיר להניח בחמה. או כנגד המדורה ונפשרו מותרים. כלומר, שולחן ערוך מתיר להמיס שלג אפילו מאליו, אפילו בחמה, כמובן בחמה או מול אש, להפשיר כמובן מקום שלא יוכל להגיע ליד סולדת. זה היתר של השולחן ערוך. המשנה ברורה אומר, תוך הכוס, אומר המשנה ברורה בסעיף קטן למד זה, ולדעת רמה, בסימן שי"ח סעיף ט"ז, בהגה, גם הכה יש להחמיר, דף דנימוח מאליו, עשו משום נולד, ואינו דומה לתוך הכוס, דתם הוא מעורב במים ואינו ניכר. זאת אומרת, יש לנו שלוש רמות של, של המסת שלג. יש לנו המסת שלג. המסת שלג.
קצת שלג, קו נטוי קרח. א', לרסק בידיים, ב', להניח שימס מאליו, או לתת לתוך כוס משקה, ושם ימס. שלוש רמות שיש לנו בדבר הזה. השולחן ערוך מתיר, באמת, בשולחן ערוך, שולחן ערוך, שין כף תת, אומר לרסק בידיים אסור. זה, וזה לכולי אלמה. אבל אומר שולחן ערוך בסעיף תת, שימס מאליו מותר. הרמה כאן לא מאיר שום הערה, אבל המשנה ברורה מפנה אותנו לשין י"ח סעיף ט"ז, זה לא נוגע לעניין, אבל בכל אופן שווה לראות את זה, כי במיוחד שיש שם את התיקון, שנדמה לי שברוב המשנה ברורה לא מתוקן, בכל ההוצאות לא מתוקן, בשין י"ח סעיף ט"ז, קחו את הדפוסים הכי חדשים במשנה ברורה ותראו אם השומן לשומן, אם כתוב פעמיים השומן לשומן, או כתוב רק פעם אחת, תספרו מה כתוב. השולחן ערוך אומר, מותר לתן אינפנדה כנגד האש, במקום שיד סולדת, ובביא שהשומן שבא שנקרא, שחוזר ונימוח. הגה, וכל שכן גדרה שיש בה רוטב שנקרא השומן, שכשהשומן נימוח אינו בעין. מה, פעמיים כתוב? מה? לא, אבל כתוב פעמיים? אז זה לא טוב. צריך פעמיים, כן. אמרת מתוקן, אני... זה, כי אני לא מכיר כמעט הוצאה של המשנה ברורה ששמו לב לטעות הזאת. זה פשוט שומן השומן, סתם, אז מחקו אחד. זה גם בהשם השם, כן, רחום וחנון. וואי, שם השם, תמחק אחד, מה זה? טוב, זה מחיקת שם השם, זה בעיה. אז זה לא מחק. מה? מה מדבר פה? מה צריך להבין? השולחן ערוך אומר, מותר להיתן אינפנדה כנגד האש במקום שהיד סולדת. ואף על פי שהיה שומן שבא שנקרא, שחוזר ונימוח. השולחן ערוך שיטתו, בשין ט' סעיף, שין כף סעיף ט', אומר השולחן ערוך, להניח שימס, הנה, אז פה, לכן, שין י"ח ט"ז, פשטידה פלוס שומן עליה, ליתן, איך אומר שאנו, ליתן כנגד האש, במקום שהיד סולדת, פשטידה שומן, ליתן במקום שיד סולדת, למה מותר ליתן במקום שיד סולדת? כי זה פשטידה, זה יבש, ביבש מותר לחמם, אין בישול יבש, אין בישול אחר בישול ביבש, אין בישול אחר בישול ביבש, ביבש. אבל אומר השולחן ערוך, אבל יש עליה גם שומן, והשומן נמס, אבל השולחן ערוך שיטתו שהשומן נמס מאליו, הוא מותר, זה שיטת השולחן ערוך. נאמן לשיטתו בשין כף סעיף ט. אבל הרמה כותב, מאיר פה עוד הרמה, הרמה כותב, זה הרמה מופלאה מהרבה סיבות, אבל הטעות, וכל שכן, מה כל שכן? על מה מדבר פה הרמה? קדרה שיש בה רוטב שנקרש השומן, בואו נראה כך, אם נקרא את מה שכתוב, כל שכן קדרה שיש בה רוטב, רוטב שנקרש, קדרה שיש בה רוטב שנקרש, שכשהשומן נימוח אינו בעין. מה זה רוטב שנקרש? אם רוטב שנקרש, אז מה? אז מותר לשים אותו מול האש? בכל היתר של השולחן ערוך הוא ביבש, אבל רוטב שנקרש הוא לך, אסור לתת אותו מול האש, אז מה זה רוטב נקרש? מה שהשולחן ערוך, מה שהרמ"א אומר, זה מקרה מורכב.
אומר הרמה, הרמה, קדרה, קדרה עם תבשיל יבש, ויש בה רוטב, ויש בה רוטב, והרוטב לא נקרש, הרוטב לא נקרש, ועל הרוטב יש שומן שנקרש, השומן נקרש. אז מה אנחנו אומרים כאן? ועכשיו נצייר את הציור. יש לנו זה, ויש פה פשטידה, או תבשיל, נגיד עוף בשר ברוטב, והרוטב לא נקרש, כמו שאמרנו. ומעל זה יש גם שומן קרוש. זאת אומרת, מדובר בשלושה מרכיבים. השולחן ערוך דיבר על שני מרכיבים. פשטידה שיש עליה עוטב. השולחן ערוך שיטתו התור אומר, אם יש רוטב למעלה, וזה נמס מאליו, אז זה בסדר. אז לכן מותר. אבל הרמה מדבר על שלושה מרכיבים. יש עוף או בשר שזה יבש. זה יבש. ויש גם רוטב. שהרוטב מצטרף לעוף ולבשר, ולכן מותר לחמם אותו. אבל, אומר הרמה למעלה, יש שומן קרוש. ואז מה? כשמחממים את העוף ברוטב, אז קודם כל חידוש, הרמה אומר, מותר לחמם עוף ברוטב. שעל פי זה אנחנו נוהגים בישיבה, לחמם פי הרמה הזה. אני יודע שאני פה מקל יותר מהמגן אברהם, יותר מהמשנה ברורה. קיצור, קרוב להיות אפיקורוס, אבל בכל זאת יש מספיק אסמכתה. כן, אומר הרמה, אם יש תבשיל והוא נמצא ברוטב, ואז כשהשומן נקרש, לאן, מה קורה לשומן שנקרש? הוא מיד מתערב ברוטב, ואז מה המעלה? לתת לתוך כוס משקה ושם ימס. זאת אומרת שהשומן לא ניכר. כאן המסע, השומן לא ניכר. נשים פה, לתת לתוך כוס, פה זה הקרח נבלע בנוזל ואינו ניכר. השולחן ערוך מתיר להניח שימס מאליו, וכאן רואים את הקרח שנימס? כן, הוא היה הקרח ועכשיו יש מים. אז רואים את הקרח. כאן המים ניכרים, המים שמוססו. זה השולחן ערוך מתיר. הרמה אומר, לא, תן את הקרח הזה לתוך מים, ואז כשהוא נמס בתוך המים הוא לא ניכר. על יסוד זה, אומר הרמה, הקדרה, את תבשיל עם זה, שכשהשומן שנקרש, הוא נבלע מיד ברוטב, אז זה כמו לתת קרח בתוך כוס מים. ואז מה, למה זה יותר קל? כי לא רואים את מה שנמס, זה מה שנמרח. זה דברי הרמה. ולכן חייבים להוסיף, לא הרוטב נקרש. אם הרוטב היה נקרש, נו, אז מה? אז אסור להמיס אותו, לפי הרמה, לכתחילה אסור להמיס אותו. כי הוא ניכר, הרוטב יהיה ניכר. לא, הרוטב לא נקרש, אלא נקרש השומן, לכן להוסיף. כל זה כן, נקרש לי ברוטב, שנקרש השומן, רוטב לא נקרש, נקרש השומן, שכשהשומן נימוח אינו בעין. השומן נימוח והוא נבלע ברוטב שהוא לא בעין. אז לכן שומן השומן, זה לא לפחות מלהוסיף שומן, שומן השומן. מה? הרמה לכתחילה לא מקבלת ב', אבל הוא לא חולק. בשין כ"ט הרמה לא חולק. אומר לנו המשנה ברורה, עכשיו נקרא את המשנה ברורה
מה? איפה בית כתוב בשם קרב? בטט. השלג והברד, אין מרסקים אותם, לחתיכות קלונות שיסובו, אבל נותנו לתוך קושי נעין או מים, והוא נימוח מאליו, ואינו חושש, וכן, היא מניחה בחמה, ונפשעו מותרים. מה? יכול להיות, אפשר, זה לא הולך התחילה, תכף נראה, אם כבר, אז נסיים במשנה ברורה שם בשין י"ח. אומר המשנה ברורה רק, מה? יניחם בחמה, זה פה, להניח שהיא מס מאליו, כן. השולחן ערוך לא דורש שהוא ימס ויבלע בתוך משקה. כי גם אם ימס ויבלע וניכר, מותר. לכן, המשנה ברורה, רק שנייה, מותר לענות. הוא הדין בלמד ה' עוד פעם, המשנה ברורה בשין כף למד ה'. מותרים לענות. והוא הדין, זה מותר לכתחילה להניח, כיוון שממילא הוא נימוח, הוא כמו לתוך הכוס. ולדעת רמה, בסיום שהוא יוצא יפתת זין, בהגעה, גם אחרא יש להחמיר, גם אחרא יש להחמיר, בבית יש להחמיר. דאף דנימוח מאליו, אסור משום נולד, ואינו דומה לתוך הכוס, דעת אמור מעורב במים ואינו ניכר. זאת אומרת שכאן הוא מדבר על השומן, שהשומן נמס, והוא נבלע ברוטב והוא לא ניכר, זה ההיתר של הרמה. לא, אם היום למעשה חורף, אדם רוצה לשתות מים קרים בחורף. מוזר קצת, אבל יש גם כאלה. אז הוא לוקח קרח ושם אותו בתוך כוס מים ושותה מים קרים. עכשיו זה מותר לכולי אלמה. אני לוקח את הקרח, אני לא ממיס אותו ביד, אני לא מרסק אותו. לרסק בידיים, לא מרסק בידיים. אני מניח בתוך מים ולא רואים את הקרח. הקרח נמס ונבלע במים. זה ההתר שלנו, שהוא לכולי על במותה. אבל אני לא מרסק בידיים. גם הרמה מודה שאם נימוח מאליו, הרמה דורש כאילו שני תנאים. הרמה דורש, השולחן ערוך אומר, שולחן ערוך, נימוח מעצמו מותר. הרמה אומר, נימוח מעצמו, ואינו ניכר, ואינו ניכר. כאילו הרמה דורש עוד תנאי, אינו ניכר שהיא בלה בתוך נוזל קיים. אז לתת קרח בתוך מים זה לכולי עלמא מותר גם לפי הרמה, כן. שנייה, כן, הרמה, ודאי שהרמה מחמיר פה בוודאי לכתחילה, אינו בעין, דשארי, ויש, לא, הרמה אומר, מה נקרא, ויש מחמירים, מה זה יש מחמירים בקופי במשנה ברורה, מחמירים בבית, סביר על ידי גם בזה שהיה חיסטור נולד, אפילו בגדירה שהשומן מעורב עם המרק, לא יודעת אם אין הברד ניכר כלל, אבל שומן שנמחץ סף למעלה וניכר. הוא אומר ששומן זה לא, זה, הוא מקרה רביעי, מקרה רביעי. הרמה פה מביא מקרה ד', מה זה המקרה רביעי, ד', שומן שנימוח לתוך משקה, אבל צף למעלה. אז מה אומר הרמה בעצם? לא הרווחנו את כל היתרון של ג', מה היתרון של ג'? שזה לא ניכר, פה הוא ניכר, הוא צף למעלה. לכן יש מחמירים, זה יש מחמירים ברמה. הקרח, אבל המים, אנחנו, הקרח אין לנו בעיה שיצוף, אבל המים שיוצאים ממנו, הם לא ניכרים, כי הם נבלעים מיד במים. עוד פעם, זה כל זה לכתחילה. תכף נראה את הסיכום, אתם שואלים הלכה למעשה, אבל קודם כל נראה ונבין. אז הסיכום, הרמה אומר, אם הוא צף, יש מחמירים, כי בעצם לא הרווחנו את היתרון של ג' על ב'. היתרון של ג' על ב', שבג' הוא לא ניכר, אינו ניכר. בד' עוד פעם חוזר להיות ניכר, כי הוא צף למעלה. אז מה עשינו? אז לא הרווחנו, לכן יש מחמירים.
כן? ונהגו להחמיר מכל מקום. במקום צורך יש לסמוך הסברה הראשונה. אז מה זה מקום צורך? אומר המשנה ברורה. במקום צורך יש לסמוך, היינו. דאז אפילו לכתחילה מותר. מה לכתחילה מותר? אפילו לכתחילה מותר להמיס מאליו. אפילו לכתחילה מותר בית. כאן. ובדיעבד, בכל גם אין לאסור. זאת אומרת, הרמה אומר לכתחילה להחמיר בבית וללכת לגימל ולא לדלת. אפילו גם בדלת להחמיר בבית ובדלת. בעצם מה שהרמה אומר, בית ודלת זה אותו דבר. נימוך מאליו יש, אבל ניכר, עדיין ניכר. אז בית ודלת זה אותו דבר, אבל כל זה לכתחילה. ובדיעבד אומר רבי שלבורה שבדי מותר. ואם יש צורך, אז זה אפילו לכתחילה מותר. כלומר, זה ה... איך אתה אוכל? אתה שותה או אוכל בכפית? לא, אתה שותה בכפית, אבל עכשיו זה נמצא לך במצב, זה כמו כחול, זה כמו כחול, אבל יש לך קרח, אתה לא יכול לאכול. שינוי מצב צבירה. שינוי מצב צבירה. יש לנו שלושה מצבי צבירה, כידוע. למדו חברים או לא למדו חברים? מה? מוצק, נוזל וגז. אתה אומר שהגלידה היא מוצק מוצק. אז אם נותנים לה קצת להתרכך, אז מה היא נשארת? היא נהיית, היא עוברת למצב צבירה שני? לא, לא עוברת. מתי היא תעבור למצב צבירה שני? כשאפשר לשפוך אותה. לשפוך, אז זה הופך למצב צבירה נוזל. אבל כלומר שהיא לא נשפכת, אז זה לא כלום. ואם שמנו גלידה בצלחת, והגלידה... נמסה מאליה, אז לפי השכן ארוך אין בעיה בכלל, כי זה נמס מאליו. וגם לפי הר... ואז כשהיא נשפכת. אתם אוכלים גלידה שפוכה שנשפכת? מה? צריך לגמור. מצוין, תן פה זה לכל הצעירים, תגיד, אתה ברכים, מה זאת אומרת? צריך לגמור, וזו שאלה, מה זה משאיר בצלחת? מלקים את הצלחת. מסיימים. לפי השכן ארוך אין שום בעיה, זה נמח מאליו. לפי הרמה, לך תחיל על איזה, נו, אבל אם זהו, אכלתי כבר מספיק גלידה ופתאום נשארה בעוד נמס, בסדר, אומר הרמה, גם בדיעבד, בוודאי שאין לאסור, אומר המשנה ברורה, כן, זה ה... טוב, אז זהו, אז גלשנו להלכות קרח ושלג ושלג וברד וכו', וביררנו בכל אופן, אבל אצלי העיקר זה לתקן במשנה ברורה, זה מה שהעיקר. בסוף, יש הוצאה מתוקנת או לא? לא, אין הוצאה מתוקנת. מה? טוב, זה תיקוני אלון מורה, בסדר, אבל... מה? בשולחן ערוך זה כן כתוב טוב, כן. אני חושב שבשולחן ערוך... אני חושב שפה זה כן מתוקן. לא, גם פה זה לא מתוקן, לא. אבל צריך לראות בשולחן ערוך החדש, זאת אומרת. טוב, גם פה זה לא מתוקן. בקיצור. כדור שלג? לא, זה באמת צר צורה. לעשות כדור לא. מותר לקחת שלג ככה, ככה, ולזרוק על חברים. זה מותר. אבל... אבל... זה להפך, זה הפוך ממרסק. זה אתה יוצר צורה חדשה. פה זה לא אסור משום מרסק, אלא אסור משום יוצר צורה. זה כמו שאסור לך לקחת פלסטלינה ולעשות מן הצורה. אז תשאל, אז למה כשמאכילים ילד בפירה, מה עושים? תינוק. לוקחים פירה, עושים ממנו עיגול, ומאביסים אותו. פה גדול, אוכל הכל, ומאביסים אותו. אז אתה עושה צורה באכילה. אין צורה באכילה, בדברי אוכל אין צורה. זאת אומרת, יש רמה של שין כף א', סוף שין כף א'. יש רמה תמוע, אבל באמת חולקים עליו. הרמה בסוף שין כף א', אומר, הוא מותר להחליק האוכל בשבת, ולא אביא בזה מישהו ממחק, הוא אין אפשר לאכול בלא זה. כל מקום האחרים, במאכל שתפוחים, שדרכו בכך, תבוא על הברכה, כן. לא ברור כך מה הרמה אומר פה, מעמידים אותו.
שאהבה וזפת יש ביניהם ממחה, כמו שכתבנו עליה בסימן של י"ד, אבל יש עיבוד באוכלין, כן, שוב, הרמה אומר, לא, לא ליצור צורה, אבל אם רוצים למשל לחתוך אבטיח בצורה כזאת משוננת, כמו שעושים בגין סלסלה מאבטיח, בסדר, זה לצורך האוכל, זה באכילה אפשר, אבל את הגוש שלג, אתה לא, אם אתה רוצה כדי לבלוע אותו. להכין משהו אחר. כן, אנחנו אומרים, מוכל טובות, מויכל טויבס, איך שאני אומר. כן. טוב, אז גלשנו פה שוב לענייני דיומא באמת. לא יודע, אני מניח שלא יהיה כל כך ענייני דיומא, אבל בכל אופן כדאי לדעת. כן, יש פה עוד נקודה בהמשך שין כף א', באמת. לפני, קודם כל, אולי קושייה, כן. בסעיף י"ב, שין כף א', סעיף י"ב. נשלים עוד נקודה שיש כאן, כן. מצד אחד למדנו המחתך הירק, דק דק חיה משום תוכן, שיטת הרמב״ם, שהיא המגבלה לחתוך סלט, וכמו שאנחנו רואים, לחתוך קצת יותר גדול, סמוך לאוכל, שיטת הרשב"א, את זה אני חושב שלמדנו את הכולה של הרשב"א, שגם בתוכן יש תוכן לאלתר, למרות שעיקר היתר לאלתר כתוב במלאכת בורר, אבל הרשב"א מעתיק במלאכת בורר, ואומר גם בתוכן, תוכן לאלתר, יש, ואז אמרנו מתי לטחון ביציאה מבית הכנסת, מתי לעשות סלט, לא לעשות על הבוקר סלט, ללכת לבית הכנסת ולחזור שעתיים ושלוש אחר כך כדי לאכול את הסלט הזאת. ככה לקראת היציאה מבית הכנסת כבר אפשר לעשות סלט. ומוסיף פה הרמ"א, אסור לחתור גורגרות וחרובים לפני זקנים, שם זה הוא מתקן להם את האוכל כי הם לא יכולים לאכול בלי זה, אבל זה ודווקא פירות וכדומה לזה אסור. אבל מותר לפרר לחם לפני התרנגולים. דהוילו כבר נטחן, אין לחוש, דאין תוכן אחר תוכן. דהוילו כבר נטחן, אין לחוש. הדבר הזה בסדר, אין תוכן אחר תוכן, זה דבר מצוין. מה זה אין תוכן אחר תוכן? כל לחם מורכב מקמח, שקמח נטחן, החיטה נטחנה ונפכה לקמח, אחר כך גיבלנו את החיטה, עשינו בצק, אפינו, ונהיה עוד פעם לחם, בעצם ה... הקמח נתחבר זה, אבל אין תוכן אחר תוכן, לימוד גדול, מצוין. מה הבעיה שלנו? המשנה ברורה אומר, נראה ב-א', ולפי זה לפרר את תפוחי אדמה וירקות לפניהם דק דק, כמו שנוהגים לפני בהמה ועופות גדולים, אסור, אלא אם כן ניזהר שיהיה דבר סמוך לאכילתן ממש. כלומר, אם זה לא היה מפורר קודם, אז בעיה. עכשיו נראה עוד דבר שהוא באמת כן שייך לענייני דיומא. השין ב' שין ב' סעיף ז'. טיצ'ה על בגדו, שייך לענייני דיומא או לא שייך? טיצ'ה על בגדו, כן? מה? יותר משלג, כן. זה קיים. טיצ'ה על בגדו, משפשפו מבפנים, זה לא מוחמטה. שין ב' עוסק בעניין מלבן, מחבס. זה איסור אחר בכלל. וכאן טיצ'ה על בגדו, אם הוא מנקה אותו, אז הוא מנקה את הבגד, מתקן את הבגד, מתקן את הבגד, זה מחבס. אומר השולחן ערוך, משפשפו מבפנים, דלא מוחמילתא להתחזוי כמלבן. זאת אומרת, אין בזה מלבן דאורייתא, הוא משפשף את החיצוני. אומר רבי שבוע בלמד ב', משפשפו מבפנים. היינו, שאוחז המגד מבפנים נגד מקום עתית, הוא משפשף זה בזה עד שנופל עתית. זאת אומרת, מה זה משפשפו מבפנים? אם יש לנו... טיט כאן בחלק החיצוני,
משפשפו מבפנים, שמים ידיים בפנים, לא משפשפים אותו מכאן, אלא שמים ידיים בפנים ומגיעים לחלק הזה ומשפשפים אותו בצורה כזאת, ככה. זה משפשפו מבפנים, כדי שזה, ואז זה לא ניכר שהוא מלבן. כלומר, מאחר ואין בזה מלבן דאורייתא, אז הוא לא ניכר. אוחז, עוד פעם אני קורא במשנה ברורה, למד ב', אוחז הבגד מבפנים ונגד מקום עתית, הוא משפשף זה בזה עד שנופל עתית. ואב דלל וסעיפי עשה בסודר לשפשפו, אתה מכוון לצחצחו, אין כוון אותו אלא להסיר עתית. זאת אומרת, מה ההבדל? נסביר עיקרון בדיני מלבן, שהוא נוגע גם לעניינים נוספים, כמובן הסקוט של שבת, של הסקוט שיש באישור מכון צומת, ספוגית שבהם אנחנו משתמשים. מה העיקרון של מלבן? אני אשאל שאלה אחרת. מה עושה מכונת הכביסה? למה היא מנקה? למה היא מנקה? איך היא מנקה? אז כל בגד ארוג, בגד ארוג, יש בו תרכובות של כמה. קודם כל, לוקחים חוטים דקים מאוד, אורגים כמה יחד ועושים מהם חוט. אחר כך לוקחים את החוט ההוג הזה, שוזרים אותו עם שאר החוטים, שתי וערב, והוא נהיה בד, בגד, בצורות שונות. כן. מה העיקרון שיש בתוך בגד? יש בו נקבוביות. זאת אומרת, בתוך כל חוט יש נקבוביות, כי חוט עצמו הוא לא חוט בודד. שערה היא חוט בודד. חוט ניילון הוא חוט בודד. כל חוט תפירה הוא לא חוט בודד. הוא כמה חוטים שזורים זה עם זה. מה קורה כששמים חוט תפירה במים? מתרטב או לא מתרטב? מה זה מתרטב? סופג מים לנקבוביות שלו, למעברים שבין זה. מה עושה לנו מכונת הכביסה עם הסיבוב? היא בעצם מעבירה את המים מצד לצד של הבד. המים עוברים מצד לצד. ותוך כדי מעבר, הם סופחים איתם את כל הלכלוך, בעזרת השם את כל הלכלוך, לא תמיד זה את כל הלכלוך. יש לכלוך דבוק חזק שהמכונת הכביסה לא מצליחה לנתק אותו מהזה, אבל זה הפעולה של מכונת הכביסה. היא מעבירה מים מצד לצד בבד, ועל ידי המעבר של המים מצד לצד, הבד מתנקה. כלומר, כל הלכלוך שבאמצע נשטף ממקומו. אני אומר ככלל, כל פעולה שאנחנו עושים, צריך להבין פיזיקלית מה אנחנו עושים. לתת את הדעת מה אנחנו עושים, להבין, לא רק ש... נגיד, טוב, קניתי מכונת כביסה, היא מכבסת, אני שם, לוחץ על הכפתור, הולך לישון ויוצא מחובס. מה קרה? מה עשתה המכונת כביסה? כמובן, כדי לפסוק הלכות, צריך להיות מאוד מאוד להכיר את הפעילות של כל דבר ודבר. כי יש לפעמים, ראיתי פסקים שרואים שתלמיד החכם הזה פשוט לא הבין את התהליך. לכן הוא כותב את מה שהוא כותב, כי הוא לא הבין את התהליך. אז במכונת כביסה התהליך הוא תהליך פשוט, מים מצד לצד בבד, ועל ידי זה הוא מתנקה. לכלוך חיצוני. לכלוך שלא נספג בתוך הסיבים. יש כיבוס או אין כיבוס? מצד אחד, יש תיקון של הבגד, אבל התיקון הוא תיקון מדבר חיצוני, כן? מה זה התיקון החיצוני? אומר המשנה ברורה בלמד ג' למד ד', עוד פעם, תיצ'ה על בגדו, משפשפו מבפנים, דלא מוכחא מילתא להתחזויה כמלבן, זה לא נראה כמלבן, כי זה ליקוי חיצוני, אבל לא בחוץ, דדמי למלבן, למה, מה זה לא בחוץ? לגרד את הלכלוך הדבוק ככה, זה דמי למלבן, למה זה דמי למלבן? למה זה לא מלבן ממש? כי הלכלוך הזה מדובר על לכלוך שהוא לא ספוג בבד. מלבן זה לכלוך ספוג בבד, אבל אם הוא לא ספוג עוד מגרדו, אבל דם אלים לבן, כי בסופו של דבר הוא מרוויח שהבגד נקי. אומר המשנה ברורה שמתייפה הבגד על ידי זה,
הוא אומר, הבן ממש לא הבי, זה נותן עליו מים. המים, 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 הם מנקים מבפנים ולא מבחוץ, זה ההבדל. וכן ממשיך בשולחן ערוך, ולא מבחוץ, אומר הבן, הוא מגררו בציפורן, מגררו בציפורן. אומר המשנה ברורה, מבחוץ. וזה לא נחשב ליבון, כלומר, אם יש לנו לכלוך דבוק, מותר לסלק בציפורן. מדוע? עוד פעם, כי אני מסלק אך ורק את הלכלוך החיצוני הדבוק, לא מסלק את הלכלוך הפנימי, לכן מותר. אבל ממשיך השולחן ערוך וציפורן, ויש מפרשים דן מלילך, אבל יבש אסור דאבי תוכן, בוץ יבש אסור דאבי תוכן. אומר המשנה ברורה בלמד ה, אבל יבש בין לגרר בין לחסקס אפילו מבפנים, אסור דאבי תוכן, אף על גב דאבי מלאכה שאינה צריכה לגופה, על כל פנים איסור המייקה לכולי אלמה, ועל ידי גוי מותר. כתבתה, אז דווקא ביש ממשות טיט על הבגד, כשהוא מגרה, נופלים פירורי הטיט, זה דומה לתוכן, אבל אם אין שם אל המראה הטיט, והוא מגרר שם לבטל המראה, איזה דומה לתוכן? טוב, תקשור, נו, עכשיו, מה? אין תוכן אחר תוכן, האם הבוץ הזה, מה היה קודם? הוא היה אדמה, התגבל על ידי המים, נהיה בוץ, ונדבק בבגד, אז אין תוכן אחר תוכן. זאת אומרת שהכלל שאין תוכן אחר תוכן מוגבל. עכשיו נגיד מה החילוק. הרמה בסימן שהתקפה לפומר מותר לפורר לחם לפני התרנגולות, כי אין תוכן אחר תוכן. פה מדובר בבוץ, נו החילוק הזה. אדמה לא תחנו. מה? אדמה לא תחנו, לא משנה, אבל זה היה תחון כבר. מה? באוכלים, אין תחינה באוכלים. יש רדאר שאין תחינה באוכלים. אין תחינה. אז באוכלים, אומר הרמה, אין תוכן אחר תוכן. למרות ש... מה? כי זה דבר שנדבק מפירורים. מה זה אין תוכן אחר תוכן? למה אין תוכן אחר תוכן? לא בגלל שתחנו אותו, בגלל שמחזירים אותו למצב הקודם שלו. אז הוא היה כבר במצב כזה. אז אני מחזיר אותו למצב הקודם. מה? כן. נכון. אז זה מה שאתה אומר, שאף אחד לא תחן את זה. זה היה תחון, קדוש ברוך הוא תחן אותו, מה? מה זה משנה? אני מחזיר אותו למצב הקודם שלו. למה אין תוכן אחר תוכן? כי אם עשיתי הוא היה תחון, אני מחזיר אותו למצב הקודם. בוץ, אני מחזיר אותו למצב הקודם, למה יש את זה? אלא בוץ הוא לא אוכל, זה כל הנקודה, שבבוץ מחמירים, כי בוץ הוא לא אוכל, ובאוכל אין תוכן אחר תוכן באמת. זה שאלה כוללת, יש הרבה מחמירים, ואני מקל בזה, כי באבוקדו, או למאוך בננה לתינוק. היום מי לומך בננה, פותחים גרבר, נותנים לתינוק גרבר לבריאות והכל טוב. אבל בזמנו היה מאכל לאומי לתינוקות. ביסקווית עם מיץ תפוז סחוט עליו ובננה. אחר כך נזעקו כל הטבעונים ואמרו, אוי ואבוי, מערב מין בשאינו מינו, לוקח חיטה, גלוטן, מערבים מיץ תפוז עם בננה, הדבר המזיק ביותר על זה. טוב, תראו את התוצר, אני גדלתי על ביסקווית, בננה ומיץ. כנראה שזה הבעיה, כן, מכאן יצאו, ויצא העגל הזה. אבל איך אומרים, כל התינוקות שבדורי גדלו על זה, אבל אחר כך נזרקו, אסור. בקיצור, היום יש, סליחה, אתם אכלתם גרבר או לא אכלתם גרבר? מה? אתם אוהבים קטנים, לא זוכים. טוב, יש פה כאלה שכן זוכים. עוד זוכים את הצנצנות שנמצאות בבית, כן? אז אותה שאלה קיימת, מה שאתה שואל איתמר, על מאיכת בננה, מאיכת אבוקדו. דברים כאלה. עכשיו, אבוקדו לכאורה, הבננה ואבוקדו, יש בהם... יש בהם דבר חמור. מה החמור בהם? כי תחינה בגידולי קרקע. עיקר התחינה היא בגידולי קרקע. גם בננה וגם אבוקדו זה גידולי קרקע.
אז יש תחינה בגידולי קרקע, שמצד זה צריך להיזהר. כל השאלה, האם זו תחינה? מה זה תחינה? הגדרת מלאכת תוכן. בוא ניקח חיטה שתוכן אותה לקמח. עוד שנייה. לקח דבר מוצק, אחד גוף אחד, ולחלק אותו להרבה חלקים קטנים. כשמואחים ככה אבוקדו עם מזלג, האם אנחנו מחלקים אותו לחלקים קטנים, או מרסקים אותו, מרסקים, עושים אותו רך יותר, מרסקים, מרקחים אותו, אבל הוא עדיין נשאר מחובר. זה לא שיש חתיכות אבוקדו מפוזרות. כשאני לוקח עגבנייה או מלפפון וחותה חתיכות דקות, כל חתיכה, אני יכול לקחת קיסם, לתקוע בחתיכה, ולקחת חתיכה, היה לי מלפון שלם, עכשיו יש לי חתיכת מלפון, גרמתי למלפון להיות תחון. אבל כשאני מרסק אבוקדו, מה אני אקח? אני יכול לקחת בכפית, מה אני אקח? בכפית מפה ומפה, אותו דבר. זה עיסה אחת בעצם. ולכן בעיסה, לדעתי, אין תוכן, ואני אומר שאפשר לעשות זה. וכל השתנים ככה עשו. מה? גם תפוחי אדמה, אבל לא בכלי. תפוחי אדמה במזלג אפשר, דוגמה מצוינת, ממזלג אפשר, אוכלים צ'ונט, ומרסקים את התפוח אדמה, את זה, מרסקים במזלג, כן. אסור לרסק במועך. תפוחי אדמה אסור, כי זה כלי מיוחד למעיכה. אז הוא נראה, זה כמו בסעיף על אסור לגרר גבינה במורג חרוץ. לגרר גבינה במורג חרוץ, בשין כף א', סעיף י'. אסור לגרוע גבינה בשבת, למרות שגבינה יש בה את שתי הקולות, א' זה אוכל, וב' זה לא גידולי קרקע, אז יש את כל הקולות שזה, אבל לגרוע במורג חרוץ ועל פיפיות, אסור, כי זה כלי תחינה. אז הוא הדין גם בתפוחי אדמה, בשבת אסור, אם מועך תפוחי אדמה אסור, ביום טוב מותר, כי למרות שביום טוב תחינה עדיין נאסרה, אבל זה דבר שדרכו בכך, ביום טוב אפשר, כמו שמותר סלייסר ביום טוב, אם לפי הרמה צריך שינוי קל, לפי השולחן ערוך לא צריך אפילו שינוי, אבל... מה? לא, אין הבדל. גם באבוקדו, עם הכלי המיוחד... כן, כן. לכן הבאתי ראייה מכל הדורות הקדומים שהיו מרסקים בננה לתינוק ונותנים לו עם מזלג. למה מה? בגלל הכלי. גם בגבינה אין תוכן. אין תוכן בגבינה, כי זה גם אוכל וזה גם לא גידולי קרקע. זאת אומרת, את כל הקולות יש, שאין תוכן בגבינה, שזה לכולי אלמה, אבל בכלי אסור. לא, לא, זה לא משנה, אבל זה כלי, כן. אתם אומרים ש... אבל לדעתי עדיין זה נחשב כלי לריסוק, גם כלי לריסוק. כן. יוצא קצת חתיכות, אפשר, יוצא חתיכות, זאת אומרת, הרי הכלי הזה עשו עיגולים כאלה, אז עיגולים... במזלג, הכוונה שלו היא לרסק. טוב, שאלה טובה, משום מה, בחוש נראה לי שבכלי אסור בשבת, ביום טוב מותר, אתה שואל שאלה טובה, לכאורה זה כלי ריסוק, ולא זה, אבל אותו דבר במועך שום. מועך שום, אסור להשתמש בשבת, ודאי. למרות שהוא מועך, הוא לא, הוא מוציא אותו ממש מעוך, אבל אסור. זה אותו הדבר, גם. מה? החורים במועך שום הם דקים מאוד. הוא יוצא בעצם, זה חתיכות מאוד מאוד קטנות. זה בעצם, זה יוצאת עיסה. המועך שום עושה את זה לעיסה, הוא לא עושה את זה חתיכות. ובמועך שום אסור להשתמש, זה אותו דבר. מועך תפוחי אדמה, מועך שום... מה? זה הרבה יותר...
יכולים... לא, אורז זה כי הם מדובקים אחד לשני, אבל... ליבי אומר לי שיש בעיה בזה, זה רבנן, כמובן זה רבנן, אבל אני חושב שזה עדיין נחשב, עשו בגלל כלי, טוב. לא, אבל הוא לא, מה הטענה שלך שהכלי לא משמש לאיסור? מורג חרוץ בעל פיפיות משמש לתחילה. עובדין דחול זה, אין כך, אין הגדרה כללית, עובדין דחול זה כל מקום שאמרו, כי עובדין דחול אסור לנעול נעליים בשבת כי זה עובדין דחול. עכשיו אתה יכול להציא עובדין דחול על כל דבר, אתה יכול להגיד עובדין דחול. כי שאלה, ביום חול אתה נועל נעליים? כן, אז עובדין דחול, מה זה, מה? אז בקיצור, עובדין דחול זה דבר מאוד מאוד, יש בתחילת שבת, יש ברן, קצת ניסיון להגדיר מה זה עובדין דחול, יש על תוקע ועל חוכמה ואינה מלאכה, אבל עוד פעם, אין הגדרה לעובדין דחול, ממש אין הגדרה. רואים את זה מפוזר בהרבה מאוד מקרים שאמרו פה עובדין דחול, אבל אי אפשר. פה זה לא מדין עובדין דחול, זה מדין שמיך, זה נראה כאילו... המשנה ברורה, בואו נראה, כמה שבילי אוכל. דרך חול, אסור לגרוע גבינה במורג חרוץ, למד וו. סליחה, איפה למד וו שגורן לרל יום. שכיוון שהכלי מיוחד לך, הרי זה דרך חול. ודמי לשחיקת תבלית במכתשת. כן, אז זה לא, הוא לא מוריב דין דחול, הוא אומר, זה דמי, זה כלי מיוחד לכך, דרך חול, ודמי לשחיקת תבלית במכתשת. ועוד דין מכלי אחר המיוחד לכך, כן? אם כן, אפילו לאכול מיד גם אסור. זה הולך אותך בסכין דקדק, כן? זה לא ממש. דרך חול זה... משתמש... מה? אם משתמשים בכלי מיוחד, אז הדרך אכילה לא מועיל, זה מה שאומר לנו בשביל... במזלג מותר, אמרתי, כן. לא, גם כאילו סתם, עכשיו יש כאלה שאומרים שזה תוכן. יש כאלה שאומרים שאבוקדו זה תוכן. מה שאני מגדיר זה לא תוכן, זה מרכך. זה מרסק, מרכך, אבל זה לא תוכן. יש כאלה שאומרים שזה תוכן. אני אומר, זה לא תוכן, כי תוכן זה חתיכה חתיכה בפני עצמה. וברסק זה לא חתיכה בפני עצמה, כי כל הרסק הוא בעצם עיסה אחת ולא... אז לכן היתר במזלג, אבל בכלי המיוחד לך אסור. לרסק, עוד פעם, עם מזלג, כן. עם מזלג, כן. מרק אטום. אתם יודעים איך עושים מרק אטום? שאתם לא יודעים, מה? מה? היום יש כלי מיוחד לזה, אבל מה היו עושים אבותינו? אולי עושים מרק אטום. היו מרסקים עם הכלי ריסוק הזה, היום יש מוט בלנדר כזה שהוא משחית מארץ המשחיתי, ממש כל פעם אני מתפעל מחדש, אני מבקש מאשתי, היא מבשלת ישראל, תני לי לרסק, אני נהנה לראות איך זה עובד הכלי הזה, משחית כזה, כמו... מה? זה באישור? אתה מבקש אישור, כן. כן, זהו, אז רק אמרתי אין תוכן אחר תוכן, זה חלק מה... וכל הדבר הזה בחותך ומניח, אבל כדאי תרשרי. יש עוד נקודה אחת, נדלג קצת על לש, כי לש זה עוד זה. בתת זין, שין כפה לב, סעיף תת זין. בסעיף ארוך, שחליים, פירוש לשר קרישין, שחליים שדחו מערב שבת, זאת אומרת ריסקו אותם מערב שבת, זה איזשהו ירק, כן, נותן למחר, נותן יין וחומץ, ולא יטרוף, אלא מערב, וכן שום שדרכו מערב שבת, למחר נותן פול וגריסים,
ולא יטרוף אלא מערב. ויש לנו, זה לא יערב בכף, אלא ביד, כן. כן, אז מה זה לא יטרוף? גם לפני כן, יש בסוף תתוו, לפני חרדל של השום ערב שבת, הדוגמאות שיש פה הן לא כל כך מציאותיות לנו, יכול להערבו הן ביד הן מכלי, ונותן לתוכו דבש, ולא יטרוף להערבו בכוח. המשנה ברורה בנ"ט מתקן, להערבו בכוח, לא יטרוף להערבו בכוח, אלא מערבו מעט מעט. וגם כאן נותן יין וחומץ, ולא יטרוף אלא מערב, גם בתצו וגם בתצזיין. אז מה האיסור של לטרוף? לטרוף ב- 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 בכוח. לטרוף בכוח זה סוג של לערב משקים. אומר המשנה ברורה ליד עין ג' של השער הציון, ועל ידי הנתינה לא חשיב לישה לדעה זו עד שיגבלה, והעד היתיר לערב בין ביד בין בכלי, אין גיבול בזה, משום דרך הגיבול בחרדל וכן בשחליים ושום הוא על ידי טריפה, דהיינו שמערב בכוח, וכאן הוא מערב בנחת, וזהו שסיים מערב מעט מעט. ואת המנונטט בכך, אומר, זה טעות בכוח, כן. נותן יין ולא יטרוף, בסמך. גם כן, רצה לומר בכוח, והטעם הכל כנל, וכן עניין שום. כן. אז מה זה האיסור? מה אנחנו טורפים? מה זה נקרא לטרוף? אז קודם כל, היום כשרוצים להכין קצף לעוגה, ממה מכינים קצף? איפה אתם יודעים? מה? חלבון הביצה. חלבון הביצה, מקציפים חלבון ביצה. היום מקציפים גם שמנת מתוקה ושמנת להקצפה, יש כל מיני, מקציפים אותם. שמים במיקסר ומקציפים. אז היו בזה שלוש דרגות. הדרגה הקודמת, כשאני הייתי ילד, אמי עליה שלום, לפעמים הייתה נותנת לי והיד הייתה כואבת לי, היה מין קפיץ, מישהו זוכר את הכלי הזה? קפיץ, כן, ככה, הנה, איתה מוסק, היה ביד ככה, קפיץ בסובב של מתכת קפיצית, שמתכווץ את זה, זה, ובנויה בצורה קפיצית כזאת, ונותנים, מורידים מעלים, וזה מקציף את חלבון הביצה. ושוב, אמא נותנת לבנה, תעמוד תקציף, אני אומר, היד אתה כואבת לי כבר, כי היה לוקח הרבה זמן להקציף, אבל טוב, חזקה מצוות כיבוד הורים, להקציף. זה כבר היה השלב המתקדם, כי איך היו מקציפים פעם? לוקחים שני מזלגות ושמים את האצבע ביניהם, ככה, ועם שני המזלגות מקציפים. כך היו מקציפים. אשתי אומרת לי שכשהיא הייתה ילדה קטנה, כך היו מקציפים עם זה. לוקח המון זמן, אבל זה לטרוף. לטרוף בכוח זה בעצם להקציף, שזה לוקח מצב אחד והופך אותו למצב אחר. באמת, כשמקציפים הרבה, יותר, לא יותר מדי, חלבון ביצה, כשמקציפים יותר מדי, הוא חוזר להיות נוזלי. אז צריך להקציף אותו עד, דיברנו קודם על שני מצבי צבירה, חלבון ביצה למה נחשב? נוזל, משפח. הנשים מתגאות שהן עושות קצף, שלוקחים את הקערה, הופכים אותה, והקצף לא נשפח. זה הגאווה, כי בעצם הוא נהפך למצב צבירה חדש, הוא נהפך למוצק. ואיך מוציאים אותו? מוציאים אותו עם כף או עם לקקן כזה, איך קוראים לו, מה? מרית, שכחתי את השם, מרית. עם מרית מוציאים, כי אחרת הוא לא יוצא, כי הוא נהפך למצב צבירה חדש. זה להקציף. להקציף זה בעצם כאילו פעולת בישול, פעולת הכנה של האוכל. אז להקציף אסור. מה אנחנו עושים כדי לעשות חביתה? פותחים ביצה ו טורפים אותה קצת, אבל זה טריפה קלה. בסדר, בשבת לא מכינים חביתות, אז אין בעיה, לא מקציפים ביצים. אבל זה נקרא להקציף בכוח. האם יש לנו לפעמים אולי בעיה בשבת? יכול להיות, כן, לערב תחינה למשל. תחינה, יש קצת בעיה של לישה, לוקחים, בישיבה יש גם, נסתם תחינה גולמית, מערבים אותה במים, ועל זה היא נהפכת תחינה לאכילה.
שדרך אגב, אפשר לאכול גם טחינה גולמית, אני לא יודע אם ניסיתם פעם, אבל אפשר לאכול טחינה גולמית, מאוד טעים, וזה זה בסדר גמור, אפשר לאכול. אז לא חייבים לערב וזה, אבל זה משנה טעם, זה טעם אחר, מוסיפים לו עוד תבלינים ודברים כאלה, אז יוצא יותר טעים. אבל את, את הטחינה אפשר באמת כן להקציף. אז, אז דבר ראשון זה לתת את כל כמות המים כדי שלא יהיה לישה, בכלל, וגם לא להקציף, אלא לערב, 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 כדי לעשות. מותר לעשות טחינה בשבת, אבל בלי הקצפה, אלא על ידי עירוב. מי שרוצה, פעם היה פה מקצף, יש עדיין? יש איפשהו, אבל לא יודע, לא יודע. אני מעולם לא השתמשתי במקצף הזה, אבל איך, זה גם היה לעלות ולהוריד, להקציף קפה, להקציף. טוב. הבטריה זה המשוכלל, זה לא, לא שרו מבותיכם. טוב, אז... לערב, לערב זה ככה, אבל לא להקציף. להקציף בכוח, זה האיסור שיש פה. יוצא אותו צורה, גם פה יוצא אותו צורה. אבל פעולת ההקצפה היא... לא, הוא אומר, התוצר יוצא בסוף. בסדר, לערב מותר. תחינה, צריך... מותר לערב לתת את כל כמות המים. מה הבעיה בתחינה? תחינה, כשנותנים כמות מים קטנה, התחינה מתקשה יותר. תחינה בכלל, טבעה שהיא סופגת מים. תחינה שהכנו אותה עם מים, והכל בעיה נוזלי. נשים אותה ליום, היא תהיה מוצק. עוד פעם, צריך להוסיף עוד מים, כדי לערב אותה, להפוך אותה עוד פעם, כי היא מתקשה מאוד. היא, לא יודע, היא סופגת את המים, תכונה של, של החומוס, של החומרים שמכינים, או ה... או הסומסום שמכינים ממנו, כן, חומוס, חומוס. אבל לא, בתחינה מעורב גם סומסום וגם חומוס, לדעתי, כן. אז סופג את המים ומתקשה יותר. התחינה, יש בה בעיה, שברגע שמערבים קצת מים, היא נעשית קשה. ואז יש כאילו שלב של לש. אבל אם נותנים את כל כמות המים, ואז מערבבים ולא טורפים בכוח, אז זה לוקח יותר זמן לערב, נכון, עד שהתחינה מתערבבת, אבל בסופו של דבר זה מקבל... צורה אחידה, ואפשר לאכול את זה, וזה מותר בשבת. אבל זה אפשר לומר שזה מגדיר שבדרך כלל להטריף זה כשאתה רוצה לחבר שתי דברים לדבר אחד, כמו תחינה, אבל להרבב זה יהיה כשאתה להרבב, אתה לא בא לאחד כמו סלט. קשה להגדיר, כי גם בו זה נהפך לגוף אחד, זה נהפך לגוף... לא, זה מגיע, אני אומר, זה מגיע לאותה תוצאה, גם בטריפה וגם בזה, זה מגיע לאותה תוצאה. אבל עובדתית שזה כן מאחד, אתה לוקח מים ותחינה, ובסוף עם אחד, אתה לא טובל את הלחם במים, ואחר כך קצת בתחינה, ואוכל את שניהם. אתה, זה נהפך לגוף אחד, זו הגדרה, זו קצת הגדרה קשה. המה? לא, הפעולה, צורת הפעולה, צורת הפעולה של טריפה אסורה בשבת. אז זה טריפה, כן, זה טריפה. לא, סלט זה חתיכות, זה לא יטרף, זה לא... שם מופיע הגדרה, זה לא יהיה גוש אחד. שם בסלט, גם אם תטרוף, זה לא יעשה שום דבר. זה אולי קצת יעשה רסק מהסלט, שיהיה קשה יותר לאכול, אבל סלט לא מטריפי, לא טורפים. בשינוי זה, אם יש, קודם כל השינוי, לא יודעים מה זה השינוי. פה יש מחלוקת מה זה השינוי. שנה ברורה מזכיר מחלוקת, לא, לא, עיין בתא שכתב, הסדר, זה לא ברור, כן? מעט מותר, שינוי, אבל בכמח, אין ידוע מה נותן תחילה בחול כדי לדע מהו השינוי. זה בנון זין. לא, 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 זה לפי חכמים, אז השינוי לא ברור, אבל אם מערבבים עירוב פשוט, זה, זה, זה בסדר, כן? אז אני אומר, אתה לא, אז זה כאן משנים, בזה שנותנים את כל המים, זה כבר השינוי. בתחינה רגילה באמת, איך, טוב, ביום חול איך עושים תחינה. מוסיפים קצת מים ומערבבים, מוסיפים עוד קצת מים ומערבבים. בסוף, כשהתחינה כבר רוויה קצת במים, אז מוסיפים את כל המים והכל מתערבב. ואז היא לא נשארת חתיכות, היא לא מתגבשת להיות חתיכות. כשמוסיפים את כל המים, אז קשה להתגבר על החתיכות של התחינה. יש חתיכות תחינה מתגבשות, וקצת קשה יותר לטפל בהם. אבל בזה שנותנים את כל המים, זה השינוי. אם
כן, כן, אז מרבים רגיל, וזה זה שינוי גדול. זאת את כל המים ולהוסיף את התחינה, נראה, מה? לא, כן, אני חושב שאפשר, הנה חינמי, אפשר גם ככה, זה בוודאי שינוי, כי לרוב, ביום חול ודאי לא עושים ככה, אז זה ודאי נחשב שינוי. טוב, התפרסנו קצת על כמה וכמה אבות וזה, זהו, להיום.